מזדהה פנימה פנה. במקום, טוב. שמאל, ימין, שמאל. שמאל, ימין, שמאל. יש לי הכבוד לפתוח הערב את טקס השבעת שוחרי חיל האוויר, מחזור שני תשע"ג. זאת לאור הצלחתנו בבניית שלוחת המכללה הטכנולוגית של חיל האוויר, ולאחר מאמצים רבים להביא את הנוער שלנו למצוינות. ראשית, אני שולח תנחומים למשפחת החייל מג'די חלבי. ליבנו עם המשפחה, בתקווה שלא תדעו עוד צער. יהי זכרו ברוך. אני מבקש מהקהל לעמוד דקה דומייה לזכרו של החייל מג'די חלבי. תלמידי השוחרות נהנים מיחס אישי הניתן על ידי צוות מורים מיומן וסגל מדריכי חיל האוויר העומד לרשותם, וכן ממערכת של שיעורי תמיכה ותגבור שניתנים על ידי חונכות ומדריכי חיל האוויר. התחום הערכי החברתי מהווה חלק בלתי נפרד מתוכניות הכשרתו של השוחר, והיא כוללת טקסי השבעה, מסעות וטיולים, ימי גיבוש אתגריים והעשרה תרבותית. השוחר הבוגר אינו אדם ערכי, מכבד את הזולת, תורם לקהילה ובעל זיקה לארץ ולמורשת תרבות ישראל. שוחרים נוספים בשנים הקרובות לשירות חיל האוויר. חובתנו להוכיח מדי יום את הזכות שבהצטרפות למשפחת חיל האוויר. עליכם להתאמץ בלימודיכם ולהדגים רמת הישגים והתנהגות למופת לה אנו מצפים. אתם תלמידיי מתחייבים כשוחרים להתמיד, להצטיין ולהתנהג למופת על פי ערכי בית הספר וחיל האוויר. אתם בגילכם הצעיר נשבעתם למחויבות שרק בעלי חזון מסוגלים לראות את התמונה העתידית ולוותר על הנעת השעה. אתם בתעוזה ובכישרון מסמנים לעצמכם יעדים להגשמה, ואין לי ספק שתשכילו לממש את כולם. מפקד חיל האוויר, האלוף אמיר אשל, ביקר בבית הספר, פגש את השוחרים, ואני מצטט את השוחר ריאן חלבי, שציין בפניו בנאומו, אנחנו נהיה הדור הבא של קציני ומפקדי חיל האוויר. זה רק מעיד על הביטחון העצמי ועל המקצועיות ורמת השוחרים שלנו. היום אתם מצטרפים באופן רשמי למשפחת חיל האוויר. חיל שבכל שנות קיום המדינה היווה סמן ימני בחברה, בצבא, בטכנולוגיה ובתרבות הארגונית.
ההיסטוריה של מדינת ישראל שזורה ביכולות ובביצועים של חיל האוויר. על ההישגים חתומים צוותי האוויר בסיוע ובתמיכה של צוותי הקרקע. טכנאים אשר את הכשרתם הבסיסית רכשו בתהליך זהה לתהליך אותו אתם התחלתם השנה. יהודנו כמפקדים וכמחנכים לפעול לחינוך ועיצוב דור העתיד. לפעול לטיפוח האדם, לימוד והכרת מורשתנו, ערכי הדמוקרטיה והערכים שבין אדם לחברו. אתם, העומדים כאן היום, נבחרתם מבין מועמדים רבים ונמצאתם ראויים להתמודד עם אתגרי ההכשרה לקראת השירות שלכם לחיל האוויר. אור קופטן מצטיין כבר בשנה הראשונה והגיע להישגים מרשימים, כולל הישגים לימודיים ואפילו ניצחון ביום ספורט ראשון שהשתתפו בו בזכות נחישות והרבה מורל, ומגיע לבחיאות כפיים. בנוסף, חיל האוויר מעודד את השוחרים שמגיעים לרשותיו לצאת בהמשך ללימודים מתקדמים. מי שיצליח לצאת לכיתה י"ב יוכל לקבל מימון מלא ללימודים מתקדמים בכיתה י"ג וי"ד ויסיים הנדסאים. מי שיצטיין ויהיו לו כישורים אקדמיים ויכולות אקדמיות, אז ימשיך ללימודי הנדסה ובהמשך למסלול הקצונה, כך שהרבה מאוד שוחרים מכאן יהיו למעשה הטכנאים, הקצינים המובילים בעתיד של חיל האוויר. שוחרים יקרים, בתחילת שנת הלימודים חוילתם ועליתם על מדי צה"ל, וכי כיום, וכדי שתהפכו לחיילים מן המניין, מתקיים טקס השבעה וחשיפת כתובות. היום, ועת תישבעו אמונים לבית הספר, לחיל האוויר ולמדינת ישראל, תהפכו להיות חלק ממשהו ערכי, לאומי וצבאי. וכי אנוכי, כהורה לשוחר מהמחזור הראשון, קשה לי לתאר לכם את רגשותיי. היום אתם מתחייבים להקדיש את כל כוחותיכם, יוזמתכם ותבונתכם ללימודים במסלול הטכנולוגי של חיל האוויר, על מנת להגיע להישגים גבוהים, וכמו כן אתם מתחייבים להיות אח ורע לחבריכם ולכבד את המורים, המנהלים ואת המפקדים והמדריכים וכמובן את הוריכם, ולהתנהג בהגינות ובנימוס כיאה ללובשי המדים, ולבסוף לייצג בכבוד את דאלית אל כרמל והעדה הדרוזית ואת צבא ההגנה לישראל. ילדים בחופשה ישחקו תופסת בין הבית לבין השדות, עוד תראה אותי כמה טוב יהיה בשנה הבאה, עוד תראה אותי כמה טוב יהיה בשנה הבאה. ענבים אדומים יצילו עד הערב ויוצאו צוננים לשופר,
טכנולוגית של חיל האוויר בית ספר אורות קופטן חלבי. לקבל על עצמי את חוקיו ולנהוג לאור ערכי החיל המאופיינים במקצוענות, דייקנות, סירות ויושר. אני מקבל על עצמי למלא בכבוד את תפקידי וליישם בבוא העת את כישוריי לטובת החיל והמדינה. אני מכיר באחריות המוטלת עליי כשוחר במכללה טכנולוגית של חיל האוויר בית ספר אורות קופטן חלבי, ותמיד אדבק בעקרונות אלה למען קידום החיל ולמען כבוד השוחר. אני נשבע! מסדר פנימה פנה. המסדר יפתח שורותיו, פיתחו שורות צה"ל. אחד, סידור. המסדר עבור לנוח, עמוד נוח. ליום הבא אני נשבע במחשבות בכוונות אני נשבע היו ימים אדם. אני אמרתי שנה שעברה ואני חוזר ואומר השנה הזאת, זה לא מובן מאליו שבדאלית אל-כרמל נכנס חיל האוויר ובעוצמה כזאת ונפך להיות חלק מהנוף של היישוב, בגאווה שלו, בצורה שלו, במצוינות שלו ובהצלחה שלו. אני חושב שזה דבר גדול ומכובד שגם מכבד אותנו וגם אנחנו במקביל מכבדים את חיל האוויר שקיים הדבר הזה. וזה לא מובן מאליו שדווקא בית ספר על שם קופטן חלבי זיכרונו לברכה בהנהלת המנהל מר רושדי חסון וכל הצוות המורים המכובד והמדריכים המכובדים הם אשר מקבלים את ההנצחה על הדבר הזה והצלחתו. אני חושב שסך הכל החזון שלנו והרצון שלנו, הורים יקרים, להביא את הילדים שלכם להצלחה, להביא אותם להגיע למקום שממנו כל אדם מצליח. למקום שממנו כל אדם מעוצב בצורה נכונה, מחונך בצורה נכונה, מצד אחד על פרקי הכבוד והערכה והערכים של העדה הדרוזית, אבל מצד שני על דרך של מצוינות, ושהשמיים הם לא הגבול כי אם יותר, ועל דרך של טכנולוגיה הכי גבוהה בעולם והצלחה הכי גדולה בעולם. אבל כל השקעה בכל אדם פה היא שווה בהרבה יותר מהשקעה גם בכביש, מהשקעה גם בכל דבר אחר. כי האדם בסופו של דבר הוא שיביא את המהפכה הגדולה. אני כל כך מאמין בזה. אני כל כך מאמין בבית הספר ובצוות שלו שאכן יובילו את הדור הזה קדימה.
אני כל כך מאמין במערכת החינוך שכן תעשה את זה, ויותר מכל, אני כן מאמין בכם צוערים. אתם שתצליחו בעתיד להוביל את העדה ואת היישוב הזה קדימה. מכם יצא מהנדס, מכם יצא המתכנן, מכם יצא הטייס, מכם יצא כל אדם שאנחנו בעתיד נהיה גאים פה שהוא באמת עשה את הדרך שלו בצורה נכונה.